ליקה בראש, מברשת אחת שמשנה את הכללים בעולם של טיפוח השיער. הכירו את הדור הבא של מברשות השיער, ליקה בראש, מברשת חכמה בשילוב מנגנון ייחודי לפיזור אחיד של מגוון מוצרי שיער, קפסולות מתחלפות המכילות פורמולות של מוצרים איכותיים לבחירה לפי סוג השיער ומצבו. בפחות זמן ובחיסכון משמעותי של תכשירי שיער תשיגו בפעולה אחת פשוטה: הזנה, התרת קשרים, מניעת קינים, לחות, ריכוך והגנה וללא צורך בשטיפה. שימו סוף לקשרים, למשיכות ולשבירת שיער, ללא צורך בשימוש עם מסכות ומרככים שדורשים זמן המתנה ושטיפה במים. והתוצאה? שיער רך ונעים למגע, ללא קשרים, מבריק, מטופח ובריא. ליקה בראש, פטנט רשום, מברשת חדשנית לתוצאות מושלמות ומהירות. במספרה, בבית, בדרכים, בזמן חופשה ובכל מקום שבו תבחרו להבריש את השיער, בקלות ובפשטות. עיצוב ארגונומי, מנגנון קל לתפעול ושליטה על כמות החומר ופיזור אחיד. בחרתם קפסולה מתאימה לשיערכם? תוכלו גם לבחור את צפיפות הפינים במברשת, להברשה מושלמת וללא מאמץ לשיער עבה ומרדני או לשיער דק ועדין. שגרת הטיפול היומיומית בשיער משתנה מהקצה אל הקצה. לבחור נכון, לבחור ליקה בראש.